אלון, שיתפת כל השבוע איזשהו חוסן, משתמעים בשחקנים, ואז אתה מגיע לפה, וזו תבוצה קשה, במומנטום שלי דרך קבוצה, אתה עדיין עם אותו חוסן גם אחרי המשחק הזה? אני אמרתי למישהו ששאלתי את אותה שאלה, אני לא שבור. אני לא חושב שצריך להישבר, ההפך, מהנקודות האלה אנחנו צריכים לאסוף את הכל ולתרומם. מאמין בחומר השחקנים, מאמין בכולם. דברים פוצצו לנו ב-20 דקות, שערים באמת לא מחויבי המציאות, ששינו לנו את כל מערך המשחק ואת אולי את הסדר. ניסינו לחזור במחצית השנייה, ופעלנו איזה סוג של לחץ, אבל עוד פעם, מהתקפה, מטעויות שלנו, אנחנו שומעים ביוקר. הגיע הזמן שנתחיל לעשות, להפסיק לעשות את הטעויות האלה, הטעויות האלה, משנים אותם ממש. מינימום מצבים, אנחנו קוראים מקסימום שערים, ואת זה נצטרך לתקן בשבוע. אז אתה נשאר בתפקיד, השאלה אם המפתח לשנותך זה ינואר, כלומר זה המומנטום לשנות את העניינים? ביחד עם מה שיש עם השחקנים שפה, אנחנו נתחזק, אני בטוח שנתחזק. אנחנו, השחקנים שלנו, השחקנים מספיק טובים, אנחנו נמצא מספיק בסיבוב הראשון. אחד בסיבוב השני רע מאוד מבחינתנו. אני מנסה לפתוח, להחזיר את ההרתעה של הפועל. תודה רבה.